שלום, כאן הצדוק מאתר גאדג'טי, ואחרי שסקרנו את האייפון 6, אנחנו עכשיו עוברים לאייפון 6 פלוס. אנחנו נוהגים לכנות את זה בצוות כתשובה של אפל למכשירי האנדרואיד, שבאמת מכשירים שכבר 5.5 אינץ' צפונה, כמו לדוגמה ראינו את הוואן פלוס וה-LG G3, וכמובן הגלקסי S5 הוא 5.2 אינץ', אבל הוא כבר מתקרב, וכמובן הנאוט 4 וכל החדשים שהם באמת מאוד מאוד גדולים. אז הקופסה שלו זה על החלוטין לזו של האייפון 6, אם נראה לכם אי אפשר להבדיל, לא תדעו כנראה איזה דגם אתם רוכשים, רק לפי גודל הקופסה שאתם יכולים לראות כאן שהיא משמעותית יותר גדולה. גם כאן אותה בליטה מקדימה שמציגה את קווי המתאר של המכשיר. מאחור תוכלו לראות שיש לנו את דגם ה-64 ג'יגאבייט, במקרה הזה יש לנו את דגם הזהב לעומת האייפון 6 שהיה כסוף. בואו נפתח אותו רגע. נציג את המכשיר. גם כאן שקע המצלמה, אתם יכולים לראות שהמצלמה מאחורה בולטת. אם מישהו רוצה לדעת איך זה מרגיש, אז כשנוגעים פה המכשיר טיפה רועד, אבל למטה לא מורגש בכלל. אז אין לנו יותר מדי מה להתלונן. רק אנחנו מפחדים אולי שהעשק קצת יסרט, אבל זה סיכום שנאלץ כנראה לקחת, או רוכשי אייפון נאלצו לקחת. בואו רק נראה לכם את ההבדלים בין הצבעים. כאן האייפון בצבע זהב, האייפון 6 פלוס, והאייפון 6 בצבע כסוף. אני חייב לציין שהזהב פה מרגיש לי מאוד מאוד עדין. מה שכן, הפסים הפלסטיק שיש אותם גם באייפון 6, שהם נועדו בשביל שהקליטה תהיה יותר טובה, הקליטה של ה-Wi-Fi ורשת ה-LTE, שאתם יכולים לדבר בסלולר באיכות גבוהה יותר, אז באמת אתם יכולים לראות כאן שמאוד מאוד בולט. אפל שמרה על זה משום מה בצבע לבן, וזה נראה פשוט במילים מדינות לא טוב. גם בצדדים, זה נראה כאילו החלקים האלה בכלל לא קשורים, לא מתאים לאלגנטיות של אפל. בדגם הכסוף ובספייס גריי זה עוד נראה טוב, אבל בדגם המוזב זה ממש... מבחינתנו רחוק מהמציאות, או מה שהם מצפים מאפל לפחות. בואו נעבור למכשיר, אז כמו שאמרנו, האייפון 6 פלוס מגיע עם מסך 5.5 אינץ' ברזולוציה של 1920x1080, או אם תרצו 1080p, Full HD, רזולוציה הרבה יותר סטנדרטית מזאת של האייפון 6, מגיע בצפות פיקסלים של 401 PPI, המסך מאוד מאוד איכותי, הצבעים נראים נפלא, גם ניתן להגיע לבהירות מאוד גבוהה, שזה כבר מסנוור לנו את המצלמה, אז אנחנו נחזיר אותה כמו שהייתה. לפני כן, ויש תוספות קטנות במערכת ההפעלה. מערכת ההפעלה היא כמובן iOS 8, שמגיעה ישירות מהקופסה, לא תצטרכו להתקן עליה. דאבל טאפ או נגיעה כפולה בכפתור הבית או ה-Touch ID, תקרב אליכם את המסך למטה, על מנת שתוכלו להגיע בקלות לשורות האפליקציות העליונות. לחיצה על החלק הריק יקפיץ אותו למעלה. אני אישית מתקשה להגיע לכל הקצוות המכשיר, נגיד למצלמה, אני לא יכול. למרות שאני רגיל כבר להתעסק עם מכשירים יותר גדולים, אז אין לי בעיה, אני טיפה מזיז את היד, מפעיל את המצלמה, אני כבר רגיל להתנהלות הזאת, יש אנשים שיחששו אולי, מי שעובר לראשונה עם מסך כזה גדול, זה ירגיש לו קצת מוזר ואולי יפחד להפיל אותו, גם עם מכשיר קצת חלק, אז אני גם יכול להבין את זה. לי אישית זה מתאים, אני לא הייתי חושש לקנות את האייפון 5 פלוס, את האייפון 6 פלוס סליחה, אבל הייתי מציע לכם לבדוק זאת לפני כן, לפני שאתם מבצעים את ההחלטה שלכם. אז עוד דברים שייחודיים ל-6 פלוס, אפשר גם להפוך אותו. בצורה אופקית, ולא רק אנכית, כאן לדוגמה ניכנס למשק ההודעות, ותראו את הניצול של גודל המסך. כאן אפשר לראות שיש לנו עמודה של כל ההיסטוריית ההודעות, במקרה זה לא הודעות, אבל של כל ההיסטוריה, פלוס עמודה נפרדת בצד ימין, שבה באמת אני כותב את שם איש הקשר או את הטלפון שלו, ומזין את ההודעה. אז זה שימוש מאוד מאוד נחמד שאפל בחרה לבצע למסך, וגם ניתן לראות את המקלדת. יש כאן פתאום כפתורים ייעודיים לגזירה, הדבקה, העתקה, אפילו להכתבה קולית, שזה גם היה לפני כן. אז חוץ מזה, אין עוד יותר מדי שינויים. כמובן מערכת ההפעלה iOS 8, כפי שאתם מכירים אותה ממכשירי iOS האחרים, עובדת מאוד מאוד מהר. מבחינה ויזואלית היא נראית כמו iOS 7 במרבית המקרים, שעיצוב שהרבה די אוהבים, או לפחות התרגלו אליו, אחרי העדכון ל-iOS 7 מ-iOS 6. מבחינת מפרט, אז באמת מאוד מאוד דומה לזה של האייפון, של האייפון 6. האייפון 6 פלוס מגיע עם 1 ג'יגאבייט זיכרון פנימי, עם מעבד האפל A8. השוני הגדול ביותר זה באמת במצלמה. המצלמה של האייפון 6 פלוס בעלת חיישן 8 מגה פיקסל, מערך העדשות 5 אלמנטים שאפל עוד הכריזה עליו איפשהו באייפון 5, מגיע עם פלאש לד כפול, ה-True Tone Color, שבאמת מציג שני צבעים, נותן צבעים יותר אמיתיים לתמונות. אפל שילבה כאן את האוטו פוקוס החדש שנקרא פוקוס פיקסלס, באמת ניתן לראות שהמצלמה תמיד נמצאת בפוקוס, או לפחות כמעט תמיד, אבל אם לא, היא מגיעה לפוקוס מאוד מאוד מהר, וכמובן מעצב תמונה אופטי, שייחודי לדגם האייפון 6 פלוס, לא נמצא באייפון 6, שאמור לספק לכם תנועה בווידאו הרבה יותר חלקה ואיכות צילום טובה יותר.
האייפון 6 פלוס מגיע בעובי 7.1 מילימטר, מעט יותר, מעט יותר רווה מהאייפון 6 שמגיע בעובי 6.9 מילימטר. אז אם באייפון 6 דיברנו על הגובה והרוחב, אז כאן באמת זה כבר מתחיל להיות משמעותי. הגובה של האייפון 6 פלוס הוא 158 סנטימטר, שזה נשמע עצום לעומת ה-138 סנטים של האייפון 6. תוכלו לראות כאן את ההשוואה. והרוחב שלו 77.8 סנטים לעומת ה-67.8 סנטים של האייפון 6. אין ספק שניתן יותר בקלות לנווט כאן, אבל אז עוד נרחיב בהמשך בווידאו נפרד. אז עד כאן, הייתי לצדוק מאתר גאדג'טי עם האייפון 6 פלוס.